אתמול בלילה הייתי בפאב לא רחוק מכאן, הייתה שם בחורה עם חיוך של גשם ומבט כמו של ענן. התקרבתי אליה, דיברתי אליה, החמאתי לה על השמלה, נתתי לה, היא לא נתנה לי את הפתק עם הטלפון שלה, אז בסוף נתתי לה פתק עם הטלפון שלי. חשבתי לעצמי לא כזה מיוחד, אך מכיוון שאני בעצם לבד לא יקרה שום דבר אם אפגוש אותו פעם אחת. וחשבתי לעצמי גם אם זה לא מסתדר, לפחות מחר יהיה לי על מה לספר, אם יהיה לא מוצלח אדמיין שהוא מישהו אחר. בבקשה דניאל. אתמול בלילה הייתי בפאב, לא זה אבל דומה, הייתה שם בחורה עם חיוך של שוקו ומבט כמו של קפה. הסתכלתי אליה, חייכתי אליה ורמזתי משהו כללי. היא נתנה לי פתק עם הטלפון שלה, כי לא הסכימה את שלי. חשבתי לעצמי עולם כזה מיוחד, אך מכיוון שאני בעצם לבד לא יקרה שום דבר אם אפגוש אותו פעם אחת. וחשבתי לעצמי גם אם זה לא יסתדר, לפחות מחר יהיה לי על מה לספר, אם יהיה לא מוצלח אדמיין שהוא מישהו אחר. עכשיו זה החלק של המשחק. אני נראה לי אצלצל לבחורה הזאת. מה? אני חייק. וואו, איזה חם היום. אוי, הטלפון מצלצל, שומע אותו? הלו, שלום. שלום. מי זה? מי זה? אני מחפש בחורה, קיבלת את הטלפון הזה. רבה. מי קרא אותו דבר? יואו, איזה מוזר. תגיד, איזה סרטים אתה אוהב? בעיקר דוקומנטרי. מצויר, אתה אוהב? מצוירים דוקומנטרי. ראית אלאדין? אלאדין הוא לא דוקומנטרי. מוזר, מוזר. תגיד, מה אתה עושה מחר? חשבתי לעצמי לא כזה מיוחד, אם הבנתי אני בעצם לבד לא יספק דבר אם אפגוש אותו רק פעם אחת. ואז אמרתי לעצמי גם אם זה לא מסתדר, לפחות מחר יהיה לי על מה לספר, אם יהיה אדמיין שהוא מישהו אחר. מאז הוא כל יום פנקר, תפסיק כבר לקטר, קדימה להסתער, אתה חייב להסתפר, עוד נשאר במקום להשתפר, בשבילך דור הבוקר אצער, וואלה אתה ממש משורר, שתומר יפיל את המקר. חצופים צריך למחזר, אני אוהב פנצר, והחיים שלי מתקרר, אני חושב שאנחנו בחיים לא נשאר, אתה כמו חתול שאוהב לגרגר, במידה אתה פשוט נמר,
יותר טובים.